אני שמח לתרום ולו במשהו לערב הזה, למרות שאני את זאב סוקר לא הכרתי. אני רוצה להתחיל בסיפור שמלווה אותי ואני מלווה אותו ומטריד אותי מאוד מזה 4 שנים. ובאמצעותו להאיר איזשהו פן של הניסיון להנהיג בארץ השכלה גבוהה יותר שוויונית משהיא כיום. הסיפור הוא סיפור של שתי ועדות ממשלתיות, אחת ועדת ברודט, השנייה ועדת שוחט. שתיהן התמנו על ידי הממשלה לאחר מלחמת לבנון השנייה, בהפרש של חודש או חודשיים זו מזו. ועדת ברודט מונתה בעקבות דרישה של משרד הביטחון להגדיל מאוד את תקציב הביטחון לאחר מלחמת לבנון השנייה, שנתפסה ככישלון צבאי, אבל גם כהוכחה לכך, לדברי הצבא, לדברי משרד הביטחון, שצריך להשקיע הרבה מאוד בצבא, שמזמן לא הושקע בו הסכום הדרוש. עכשיו, הסיפור של הוועדה והמינוי שלה הוא סיפור מעניין, מכיוון שזמן קצר לפני המלחמה, אם אינני טועה ביוני אותה שנה, הוגשו לממשלה המלצות של ועדה קודמת, שנתמנתה לבדוק את תפיסת הביטחון של ישראל. בראש אותה ועדה עמד דן מרידור, שהיום מכהן כשר בממשלה. הוועדה בראשות דן מרידור המליצה להותיר את התקציב של משרד תקציב הביטחון ברמתו הריאלית ולא להגדיל אותו מעבר לזה. ואז כתוצאה של צמיחה שהתקווה הייתה שתבוא, חלקו של תקציב הביטחון בתמ"ג ילך וירד משיעור של 7, 8, 9%, שהוא שיעור מאוד גבוה, לשיעור של 5% בערך, ואולי אפילו פחות. עכשיו, כשמרידור ניסה לנמק מדוע זה חשוב, הנימוק שהוא העלה הוא שצריך להשקיע בעוד כמה דברים בחברה הישראלית, בראשם בעניינים חברתיים ומתוכם החשוב ביותר בחינוך. והנה זמן קצר לאחר מלחמת לבנון השנייה, בעקבות הלחץ של משרד הביטחון ושל הצבא, ראש הממשלה אולמרט מינה ועדה חדשה בראשותו של דוד ברודט, שעמד בזמנו, היה מנכ״ל של משרד האוצר. והנה הוועדה הזאת מצאה משהו שונה ממה שמצא מרידור, היא מצאה שצריך להגדיל את תקציב הביטחון, וצריך להגדיל אותו באופן משמעותי ביותר. המספר עצמו שבו נקבה הוועדה היה מאוד מוגזם. 100 מיליארד שקלים על פני 10 שנים. מתוכם, זאת אומרת, כ10 מיליארד בשנה. תקציב הביטחון עומד על, תלוי מה מכניסים בתוכו, מה כוללים בתוכו, אבל בין 50 ל-60 מיליארד. כך שתוספת של 10 מיליארד בשנה היא תוספת מאוד מאוד רצינית. עכשיו, חלק מזה אמור היה לבוא מהתייעלות של הצבא. ואתם צריכים לדעת, מי שעושה קצת בתקציב, שכאשר מדובר על תוספת תקציבית שתבוא מהתייעלות, צריך להניח שהתייעלות לא תתרחש בסופו של דבר. אבל היו שני סכומים אחרים שכן חשובים, ומתוכם החשוב ביותר הוא 46 מיליארד, זאת אומרת, סכום שנתי של 4.6 מיליארד שקלים, תוספת תקציבית מתקציב המדינה. כדי להבין במה מדובר, אזכיר שב-2006 התקציב הממשלתי של ההשכלה הגבוהה עמד על כ5.5 מיליארד שקלים. כך שתוספת שנתית של 4.6 מיליארד
היא תוספת מאוד משמעותית. זאת אומרת, תוספת לצבא כגודל התקציב של ההשכלה הגבוהה כולה בישראל. אנחנו חיים היום במה שקרוי מתווה תקציבי שקבעה ועדת ברודט. אנחנו נמצאים היום, אתם יודעים, תחת משטר של תקציב דו-שנתי לצערי, אבל אם תקראו את הפרק על תקציב הביטחון, אתם תראו שהפרק נכתב לפי ההמלצות של ועדת ברודט. זאת אומרת, אנחנו ממשיכים להעניק לתקציב הביטחון תוספת שנתית משמעותית ביותר. זמן קצר אחרי שוועדת ברודט הגישה את ההמלצות שלה, הגישה את המלצותיה גם ועדת שוחט. מדוע מונתה ועדת שוחט? היא מונתה בעיקר כתוצאה מלחץ שהפעילו סקטורים שונים במערך ההשכלה הגבוהה שלנו, בעקבות הקיצוצים האדירים שנעשו בתקציב ההשכלה הגבוהה, בתקציב הממשלתי של ההשכלה הגבוהה בתקופת האינתיפאדה השנייה. כדי לסבר את האוזן, אנחנו במרכז הדבר עושים חישוב של התקציב לנפש, לסטודנט במקרה זה, ואז אם תשבו נגיד את 2006, השנה שבה מונתה ועדת שוחט, ל-2001, תקציב ההשכלה הגבוהה בחישוב לסטודנט קטן, צומק ב-19%. זה משהו משמעותי ביותר. אוקיי, אז מינו את ועדת שוחט. ועדת שוחט ישבה על המדוכה הרבה זמן, יש פה בוודאי אנשים שאולי העידו בפני הוועדה, ובסופו של דבר הוועדה המליצה שלא להגדיל את תקציב ההשכלה הגבוהה. מה שיותר משמעותי בעיניי, הוועדה המליצה שלא להרחיב את מערכת ההשכלה הגבוהה. עכשיו צריך לדייק ולומר שמדובר על תקופת זמן שבין 2006 ל-2013. Okay? עד 2013 מערכת ההשכלה הגבוהה לא תורחב. ההרחבה היחידה תבוא כתוצאה מגידול טבעי של אוכלוסיית הסטודנטים. עכשיו, השאלה היא, מה הנימוק? למה לא להרחיב את מערכת ההשכלה הגבוהה? ובכן, הוועדה מצטטת, זאת אומרת, אולי נעזוב את הציטוט לרגע, הוועדה קובעת שאין גם צורך להגדיל, להרחיב את מערכת ההשכלה הגבוהה, מכיוון ש... ואני מצטט, בשנתיים האחרונות, זאת אומרת 2004-2005, נבלמה הצמיחה במספר התלמידים החדשים. על פי התחזית אמורה מגמה זו להימשך בשנים הקרובות. רצה מקרה ומספר חודשים לפני הקמת הוועדה, התארחתי בבטת, הוועדה לתקצוב ולתכנון, ושם שמעתי מהסטטיסטיקן של הוות"ת את אותו המשפט עצמו. הוא אמר שהגענו למיצוי הפוטנציאל של התרחבות ההשכלה הגבוהה. אני זוכר שהקביעה הזאת עוררה בי אז תמיהה גדולה, כי בעיניי אנחנו כל כך רחוקים ממיצוי הפוטנציאל ש... זאת אומרת, אני מודד את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. כיום מתוך מחזור של בוגרי י"ב, נגיד ב-2000, מגיעים להשכלה גבוהה אקדמית, זאת אומרת, מכללות אקדמיות ואוניברסיטאות, רק פחות, מעט פחות משליש מכלל בוגרי התיכון. אז אני חושב שהפוטנציאל הוא עצום. אבל הנה הם מצאו שלא, שהפוטנציאל מוצא. עכשיו, איך בודקים את זה? איך הם בודקים את זה? אני משער שהבדיקה היא מאוד מאוד פשוטה. הם מסתכלים על שיעור הזכאים בבגרות. ואכן, החל משנת 2004, שעד אליה היה גידול בשיעור הזכאות, אחרי 2004 יש ירידה בשיעור הזכאות. ולכן, הגענו למיצוי. אין מקור נוסף שממנו יבואו סטודנטים לאוניברסיטאות ולמכללות. אז בואו נבדוק טיפה את העניין הזה של פוטנציאל. תראו, לפני שבועיים פורסם השנתון הסטטיסטי של אוכלוסייה ערבית בישראל. זה שנתון שמתפרסם על ידי מכון ון ליר.
ובשנתון הזה יש כמה מאמרים מעניינים מאוד על הסטודנטים הערבים. מתברר שיש בסך הכל, אם ספרתי נכון, כ30,000 בני נוער ערבים שלומדים במוסדות על תיכוניים. שעל תיכוניים זה כולל גם אקדמיים וגם לא אקדמיים. 30,000. מתוכם 10,000 לומדים בחו"ל. והם לומדים בחו"ל מכיוון שהם לא יכולים להתקבל למוסדות בארץ. מסיבות שונות, כולל שאין מספיק מקום. יש 5,000 סטודנטים ערבים שלומדים בירדן. הארץ השכנה לנו. אותם 5,000 יכלו ללמוד אצלנו. למעשה הם היו רוצים ללמוד בארץ, אבל הם לא יכולים. הזכרתי שחלק מהם לומדים במוסדות על תיכוניים לא אקדמיים. אז אם אני לוקח את 10,000 הסטודנטים הערבים, אני יכול להוסיף לזה עוד כך וכך סטודנטים יהודים. רמי יוגב, שנמצא כאן איתנו וידבר מאוחר יותר, מדבר כבר מספר שנים על שדרוג המעמד האקדמי של המוסדות, המוסדות העל-תיכוניים הלא-אקדמיים. אוקיי? אם אני סופר אותם, סך הכל אני מגיע לכ-45,000, לא כולל סטודנטים להוראה, במכללות להוראה לא אקדמיות. אז יש לנו 45,000. זה סכום, זה מספר גדול מאוד. ועל זה צריך להוסיף כמובן את כל אותם תלמידי תיכון שאינם מגיעים להשכלה גבוהה מכיוון שהם לומדים בבתי ספר שלא מספקים להם את הנדרש כדי להתקבל להשכלה גבוהה. אז הפוטנציאל ממש לא מוצא. אנחנו ממש ממש רחוקים ממיצוי הפוטנציאל. איך משפט כזה יכול היה להיאמר וגם להיכלל בהמלצותיה של ועדת שוחט? גם אני רק צריך לציין שהוועדה המליצה, זאת אומרת, בכל מה שנוגע לכספים, לתקציב, הוועדה המליצה להחזיר עד 2013 את הסכום שקוצץ מן ההשכלה הגבוהה במהלך השנים 2001-2004. אוקיי? ולהגדיל בסך הכל את תקציב ההשכלה הגבוהה ב2.5 מיליארד שקלים. עכשיו, גם כאן ועדת שוחט נהגה בנדיבות כשהיא קבעה 2.5 מיליארד שקלים, מכיוון שהיא לא חייבה את הממשלה לממן, אלא מעט יותר מחצי מזה, 1.5 מיליארד שקלים. אוקיי? מאין יבוא השאר? השאר יבוא מתרומות שאוניברסיטאות ומכללות יכולות לגייס, וכמובן, מי עלה את שכר הלימוד. זה מה שמובטח להשכלה הגבוהה. עכשיו, אם תבדקו את הצד התקציבי, אתם תמצאו שב-2013, זאת אומרת 3 שנים מהיום, התקציב הממשלתי של ההשכלה הגבוהה בחישוב לסטודנט רק יחזור לרמתו ב-2001. למעשה, הממשלה תחזיר את מה שהיא לקחה ולקחה בכוח, לא תגדיל. זאת אומרת, אם אנחנו מחכים להגדלה של התקציב, אנחנו צריכים לשאת את עינינו רק אל מה שמעבר ל-2013. אז למעשה, אנחנו חיים במשטר של קיפאון מנקודת ראות של הרחבת ההשכלה הגבוהה, ובוודאי השגת שוויון קיפאון. שוויון רב יותר במערכת ההשכלה הגבוהה שלנו. אם אנחנו רוצים לעמוד על המקור של התפיסה שמאחורי המשפט הפוטנציאל מוצא, יש לנו מקור מעניין בפרוטוקולים של המל"ג, של המועצה להשכלה גבוהה. ישבתי בזמנו לעבודה שהכנו במרכז הדבר על מערכת ההשכלה הגבוהה, ישבנו בספרייה של המל"ג ועברנו על פרוטוקולים. והנה מצאנו פרוטוקול מאוד מאוד מעניין משנת 1995. 1995, זמן קצר אחר שינוי החוק, זאת אומרת, שינוי מערכת ההשכלה הגבוהה באמצעות
הכרה במכללות. אותה שנה ביקרה בארץ חבורה של מומחים להשכלה הגבוהה מחול, שאחד מהם היה מרטין טרואו. מרטין טרואו הוא אחד אולי ההיסטוריון הידוע ביותר בארצות הברית בוודאי של מערכת ההשכלה הגבוהה. והוא אבי התיאוריה שלה, של הגלים של התרחבות מערכת החינוך והשכלה בארצות הברית, כאשר המוטיב המרכזי שלו בכל כתביו הוא אוניברסליזציה. ואז הוא מתאר כיצד את האוניברסליזציה של החינוך היסודי, שהושגה, אם אינני טועה, מתישהו בסביבות מלחמת העולם הראשונה, אחר כך אוניברסליזציה של החינוך התיכון, שהושגה לקראת או תוך כדי מלחמת העולם השנייה, ואחר כך אוניברסליזציה של מערכת ההשכלה הגבוהה. וזה הושג, עדיין לא הושג, אבל חלק גדול הושג, בין השאר הודות ל-GI Bill שחוקק בסוף מלחמת העולם השנייה, אותו חוק שאפשר לכל חייל משוחרר ללמוד ולהשלים השכלה, כולל BA, על חשבון המדינה. והנה מרטין טרואו מספר את התפיסה הזאת, וגם אומר שבארצות הברית אין בכלל תכנון של ההשכלה הגבוהה. אין דבר כזה, אין תכנון, לא מתכננים, לא קובעים מכסות. והוא אומר גם למה, אי אפשר לתכנן, כיוון שאנחנו לא יודעים, אנחנו פשוט לא יודעים. אנחנו לא יודעים מה יקרה עם כל בוגרי האוניברסיטאות. המתכננים, אלה שדוגנים בגישה התכנון, אומרים, רגע, צריך לתכנן, מכיוון שאולי אנחנו מכשירים יותר מדי בוגרים של אוניברסיטאות. והוא אומר, אין דבר כזה, יותר מדי. ככל שיסיימו את הלימודים, הם ייקלטו בשוק, השוק ישתנה, שוק העבודה ישתנה. שוק המערכת הייצור תשתנה. כשהוא גמר לשאת את דבריו, מיהרו חברי המל"ג שלנו להעמיד אותו על טעות קונספטואלית. אצלנו זה לא ככה. אצלנו אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לא לתכנן. כי הרי אם לא נתכנן, יכול להיות שנגיע לעודפים, ומה שיותר גרוע, יכול להיות שנפגע באיכות של החינוך, של ההשכלה האוניברסיטאית. עכשיו, עם העובדות אי אפשר להתווכח. זו אכן הגישה שמובילה את מערכת ההשכלה הגבוהה שלנו, את המל"ג, את מקימי המוסדות האוניברסיטאיים הראשונים מאז הקמתם, זאת אומרת, מאז הקמת האוניברסיטה העברית ב-1925, גישה מרכז אירופית, אולי אפילו ליתר דיוק גרמנית, שמייחדת את ההשכלה האוניברסיטאית למיעוט, מיעוט של מצטיינים, ודוחקת קודם כל חלק גדול מכל השאר למוסדות לא אקדמיים, ואם מוסדות אקדמיים אז הם מוסדות לא באותה רמה של האוניברסיטאות. המשפט הזה שאי אפשר לתכנן, ושבעצם אם תרצו אפילו אסור לתכנן, הוא משפט שאני קונה בנפש חפצה. אנחנו מתכננים יותר מדי. כשאני אומר שאנחנו מתכננים יותר מדי, אנחנו קובעים מראש, או גוזרים מראש אם תרצו, על חלק גדול, גדול מדי של אוכלוסיית בני הנוער בישראל, קריירות, נקרא לזה קריירות חיים קטועות, מקוצצות מראש. אני חושב שככל שנרחיב את מערכת ההשכלה הגבוהה, ניטיב עם הכל, עם הכל. זאת אומרת, גם עם הכלכלה, גם עם מערכת הביטחון, עם הכל. אבל בראש ובראשונה, אנחנו ניטיב עם בני הנוער שלנו. אותם בני נוער שמערכת שלמה שפועלת מהגן היסודי, מהגן הקדם יסודי, ולמעשה היום בשכונות מסוימות, לפחות בתל אביב, היא פועלת החל מהצהרונים,
שבהם מתחילים כבר ללמד ולהכשיר מצטיינים לקראת הלימודים בבית ספר היסודי. מערכת שכל הזמן, כל הזמן ממסללת את אוכלוסיית התלמידים שלנו. ואם נחזור לשתי הוועדות שבהן התחלתי, אני חושב שעדיין לא מאוחר לקרוא תיגר על ההמלצות של ועדת שוחט, וגם לקרוא תיגר על ההמלצות של ועדת ברודט. כי ועדת ברודט המליצה את מה שהיא המליצה, שהוא פשרה בין הדרישות של מערכת הביטחון ובין היכולות של משרד האוצר, המליצה כפי שהמליצה, מכיוון שמשרד הביטחון והמערכת הביטחונית יש לה לובי פוליטי אדיר. ועדת שוחט המליצה מה שהמליצה, לא משום שהייתה פה איזושהי מחשבה, איך לומר, איזשהו תכנון מחושב היטב, ששוקל גם את הצרכים הביטחוניים וגם את הצרכים החינוכיים, והגיע למסקנה שכך וכך אפשר לתת להשכלה גבוהה ולא יותר. לא, מערכת ההשכלה גבוהה קיבלה פחות, משום שהלובי שלה, הלובי של החינוך וההשכלה גבוהה, הוא חלש יותר, חלש הרבה יותר מהלובי של תקציב הביטחון. ואני יודע שאנשים שעוסקים במחקר ובחינוך ובהשכלה גבוהה, חושבים שהעיסוק בתקציב הוא לא להם. זאת אומרת, יש כאן מומחים, יש אנשים שהם יודעים יותר טוב מאיתנו, אבל זה בנפשנו, אנחנו כולנו צריכים להיות מעורבים בדיון הזה. תודה.